ערב טוב וחג שמח. 70 שנה, וואו. 70 זה הגיל להתחיל. גם אני נולדתי בקיבוץ, ומי שנולד בקיבוץ לא יכול לשכוח את שומרת הלילה. לכולן, אבל לכולן, קראו דבורקה. עד היום אני זוכרת את הצעדים הכבדים שלהן. הן היו שריריות, הן היו חזקות. אחרת, איך הן הצליחו לסחוב עליהן את השינל הכבד הזה ולהחזיק ביד פנס של 20 קילו לפחות? דבורקה. יש משהו שאני זוכרת בגדול, את טקס ההשכבה בלילה. ילדים, מי עוד לא ישן? לסובב את הפנים לקיר, כולם? כולם? נחומי, למה אתה לא ישן? איך אני יודעת? אם היית ישן לא היית עונה לי. נחומי, למה אתה לא עונה לי? אופס, ענית, אתה רואה? אתה לא ישן? אני הייתה לי שיטה משלי להשכיב את הילדים. אני לא מאמינה בכוח. אני מאמינה בשיטה העדינה. אני הייתי נעמדת ליד המיטות, ובקול ענוג במיוחד הייתי אומרת להם, שקט! ואז הם פשוט היו עוצמים את העיניים, מפניקה. הם לא היו עוצמים עין כל הלילה, אבל זה כבר לא סיפור שלי, זה לא ענייני. ונעבור לסרול. סרול המזכיר והמרכז. תראו, אחלה גבר. שירת שנה בגרעין, 3 שנים בצנחנים, 30 שנה במילואים, ו-360 יום בשנה ברפת. תגיד, סונץ, מה זה? כל יום קציצות? כל יום קציצות, אה? תגיד, אפשר לקפל עוד איזה קציצה או שזה ספור, אה? מה זה? מרק חבלים? עוד פעם מרק חבלים. אתם יודעים מה זה מרק חבלים? מרק כזה שעשוי מחבל לזרוק עגבניות, חבל לזרוק קישואים. חבל לזרוק. למה? כי העגבנייה של היום תהיה בפיצה של מחר. והפיצה של מחר תהיה בפשטידה של מוחרתיים, והפשטידה תהיה במרק של יום חמישי. אפילו העוף של יום שישי עשוי מהפמותים של שבת. חבל לזרוק. אז למה אנחנו בכזה מינוס, תגיד, אה? ונעבור למטפלת ציפקה. אך, ציפקה המטפלת. תראו, הולכת עם המנשקה להביא אוכל למנשקה. שימו לב למטפחת הלבנה והצחורה ולסינר הלבן, כמו אחות רחמנייה. ציפקה, אפשר, הקציצת תרד הייתה נורא נורא טעימה. מה עושה הקציצת תרד בתוך הציץ? אני לא יודעת, אני לא זרקתי אותה לשם. ציפקה, אפשר לקבל את הכינוח לפני השמן קיק? איכס? סליחה, לא אומרים איכס על אוכל. אתמול הצצנו לציפקה במקלחת המשותפת. וואו, איזה ציפקה יש לך! זה כנראה בגלל שהיא שותתה הרבה שמן קיק. כי כשאת שותה שמן קיק אחלה, הכל אחלה. 70 שנה, ואיך השתנתה האופנה? איך? אני זוכרת יום שישי. היינו כל הבנות מתלבשות בסרפן, חולצה לבנה עם שרבולים לבנים ותפוחים, סנדלים, גרביים לבנים, הבנים בחקי וחולצות לבנות, והם היו לוקחים אותנו על הרמה של האופניים. וואו, אלה היו ימים. היינו מסתובבים ככה בעיגולים, לא היה לנו לאן לנסוע, זאת הייתה צנע, אבל הייתה לנו גאווה וניצוץ בעיניים. וכך ניצטו האהבות לאורו של הירח. פעם האופנה הייתה כמעט תמיד נצחית, חולצות עברו מדור לדור וגם החצאית, והיופי התנסה מעל החקי הפורח, האהבות ניצטו רק מאורו של הירח. חקי חולצה Thank you.
ואחר כך רחבו על גב סוסות אציליות, וביום שישי זהר תמיד חיוך בישני, כשרקדו כל הזוגות מחול של אושר יחפני. אני חולצה לבנה ושני קרים, והחתיכות וטעמו כטעם דבש. קול, סטייל, מה זה מגניב? לקס גול, מתאים לי, חבל על הזמן, וואו, גדול! חתיכות